אנחנו משפחת טל, מכפר יהושע, סמדר ועמי טל. אנחנו למעשה משפחה שורשית פה מכפר יהושע. כל 5 ילדים שלנו הם בוגרי ויצו נהלל, ואני בעצמי מורה בויצו ניר העמק. 8 לינואר הגיעו לבשר לנו את הנורא מכל, שרועי נהרג בלוחמה במחנה פליטים בני סוהילה בח'אן יונס בעזה. ונהרג כגיבור בלוחמה. אנחנו מאז כמובן עם געגועים וכאב, אבל גם הערכה. זאת אומרת, מעריכים את רועי על דרכו ועל ההחלטה שלו להיות לוחם ועל הדרך שלו, ונאלצים להמשיך לחיות בלעדיו. כולנו מטופלים. משרד הביטחון מחבק. אני חייב להגיד גם שוויצו קיבלנו חיבוק מאוד גדול. עשינו מצגת לזכר רועי והצגתי אותו בפני שכבה שלמה בויצו ניר העמק. גם הם עשו פינה לזכר הנופלים עם נרות, עשו לרוץ לזכרם, עשו אירוע באמת מאוד מאוד מרגש. האחים, לכולם זה קשה, וכולנו בחרנו להמשיך בחיים ולנהל את המשפחה. אנחנו בטוחים גם שזה מה שרועי היה רוצה.